היי, אז היום אנחנו נלמד איך אנחנו מצמידים אובייקט, למשל האצבע שלי, ואיך עושים לו אנימציה. אפשר להזיז מצד לצד, זה ממש ממש פשוט. יש עוד ביוטיוב הדרכות שהיו לי מסובכות, אז נזכרתי בעצם שעשיתי בתוכנה אחרת, בפרמייר, בדרך אחרת לגמרי, וזה עבד גם פה. אז מתחילים, נשתף מסך. אני פותחת את התוכנה ובודקת שאני נמצאת במוד הזה. אני גוררת לכאן את הסרטון, נגיד ניקח את האות ח' וגוררת את התמונה שהיא שקופה, PNG, בקובץ PNG, גוררת לכאן. ומכניסה את הסרטון לתוך מכניסה את הסרטון לתוך כאן, החלק הזה כרגע לא קשור, אז אני חותכת אותו ובואו נראה שהסרטון עובד. חטא זהו, עד פה אני רוצה. אני לוקחת את המגנט ואז אני יודעת, מסמנת את המגנט, אז פשוט קופץ לי ישר לסלייד הזה. זהו, הסרטון שלי, אני יכולה גם לעשות לו כניסה רכה. ועוד דבר שאני אעשה, אני רוצה שבסוף בסוף בסוף את האות ח' היא תישאר ככה עם הפרצוף המוזר הזה שלי, אבל לאורך זמן. אז אני מרחיבה עם הפלוס את הסרטון ומסמנת פריים אחד, לוקחת את הסכין. הנה, אני יכולה אפילו לסמן את הפריים הזה, אתם רואים, קופץ לי ממש לפי פריימים. אז אני אסמן פה ככה. ואת החלק הזה אני אקפיא, זה ככה, אני לחצן ימני, אני בוחרת Change Speed, Clip Speed, אני לוחצת על Freeze, Change, כמובן אני דואגת שזה יהיה בחור, ואז אני יכולה בעצם להרחיב אותו באותה צורה כמו שאני נמצאת לאורך זמן. המטרה שלי במקרה הזה זה שזה יישאר על האות ח' אחרי שהוא זז, שיהיה קצת זמן להטמיע גם את האות ח' אחרי כל התזוזות שעשיתי לו. אוקיי, בערך פה. הדבר הבא שאני עושה, מעל הסרטון אני גוררת את הח' שלי השקופה. אם אני רואה שזה, אני רוצה להוריד למשל את הוידאו הזה, הוא קפץ לי. אז אני move track down, סימנתי אותו, ו move track down, הוא הופך להיות לי בוידאו אחד. ושוב, להוריד, הנה, ניצחנו. אוקיי, ואני מותחת אותו. לוקחת את המגנט כדי שימתח לי בול עד הסוף. וזה הרגע שלי. אני מסמנת את הסרטון עם האות, בודקת שאני בטרנספורם, לוחצת עליו, ומקטינה את האות, במקרה שלי זה האות, תגידי לה הנה, לגודל שאני רוצה. אני שמה את זה ישר להתחלה. נראה מתי אני מתחילה עם האצבע. הנה, אופס. אחורה, הנה פה, היא גוררת את החטא לפה, אוכל טיפונת יותר קטנה, ובעצם כאן אני מתחילה את, את המעקב אחרי האצבע, והלב עם החטא אמור להידבק לאצבע. אז מה שאני עושה, אני פותחת פה, את הסימן הזה פותחת אותו.
והולכת, הולכת ל אינספקטור, הולכת לטרנספורם ומחפשת את הפוזישן. פוזישן פה, זה בדיוק הנקודה שהחטא שלי נמצאת, כי אנחנו פה בחרנו את חטא, ואני מסמנת אותה שזו, אופ, נקודת ההתחלה. עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו עובדים. הדבר הבא, אני מזיזה, אני מפסיקה את המגנט כדי שאני אוכל לזוז בלי שהוא יצמד לי ויקפוץ לי. אני יכולה פה לעצור, ועכשיו אני גוררת את הלב לכיוון הזה. אתם רואים שנמתח לי פה קו? ממשיכה. ממשיכה. הופה. הופה. אני אעשה את זה עכשיו בצעדים גדולים, אפשר לעשות את זה כמובן בצעדים יותר קטנים. אוקיי, עכשיו פה אני רואה ש... הופ! אני הולכת עם האצבע קדימה ואני רוצה שזה לא רק יזוז, אלא שזה גם יגדל. אז כדי שזה יגדל אני לוחצת על הזום פה. אני גם מזיזה וגם מגדילה, גם מזיזה, וזהו, שם זה בעצם נעצר. אפילו אותי פונית להגדיל. עכשיו בואו נבדוק אם זה עובד לנו. אם הקטינה מצמצמת, נלך לפה, נלחץ על פליי. חטא! עכשיו אנחנו רואים שחטא מתחילה לנו. אפשר להתחיל אותה ככה, אבל אפשר להתחיל אותה מהרגע שהאצבע מתחילה לעבוד. אז נעשה ככה. קודם כל, זה המראה שלנו, פה נסגור כדי פחות להתבלבל, ונחפש מתי האצבע שלנו מתחילה לעבוד. הנה, פה. זאת אומרת שאני, שוב המגנט, חותכת עד פה, ואת החלק הזה. האמת היא שאם אני מוחקת אותו, לפעמים כל הסרטון הולך אחורה, אז נוכל לנסות, הנה הסרטון הלך אחורה וזה פחות מוצלח, נעשה edit undo, אני לוחצת עליו וגוררת אותו, כן, גוררת אותו מחוץ לסיפור פה ועכשיו מוחקת ושום דבר לא זז. בואו נראה אם עכשיו חטא ייכנס לנו בזמן. חטא! לא ממש דייקתי, אבל סבבה. וכמו שאתם רואים, פה עשיתי את הפריז ועשיתי אותו מספיק ארוך, ואז אני נשארת פה מספיק זמן בשביל לראות את החטא. אולי אפילו אני אזיז את החטא. קצת לפה. כדי שיראו שזאת חטא. זהו, סיימתי, אני יכולה לעשות סיום יפה ולעשות קצת פייד אאוט. בדרך כלל לוקחת פייד אאוט, אז אני, הופ, בגלל מגנט, אני קצת אגדיל, שהפייד אאוט יהיה זהה גם עם התמונה, אז אני משווה, פחות או יותר, פחות או יותר, ביחד, אוקיי. ואפשר גם את ההתחלה עצמה לעשות לה. אני עשיתי כבר פייד, אני רואה. בואו נראה את זה עוד פעם אחת ונשלח ליוטיוב. חטא! אוקיי, זה מספיק זמן מבחינתי, עד כאן. יש לי מגנט, יש מגנט. ככה הוא נצמד, קוונטייז כזה, נצמד לה. זה, ואנחנו שולחים אותו למשלוחה, מה שנקרא. הלכת? כן, יופי. עכשיו, אם אני רוצה לשלוח אותו ליוטיוב, אני לוחצת על היוטיוב, פה אני קוראת לו חטא ניסיון, זה בשבילנו, אני מיד מוחקת את זה, חטא ניסיון, אני יכולה
בכלל למלא פה עוד פרטים, אבל הכי חשוב שזה יהיה unlisted או public או מה שאנחנו צריכים. ואנחנו לוחצים על add render. הוא ישמור לנו את זה, אפשר להחליט על שולחן העבודה. ואנחנו עושים render all. הוא גם מעלה לנו את זה לשולחן העבודה. הוא גם מעלה לנו את זה ליוטיוב. מה שאנחנו צריכים לשים לב ביוטיוב, לפתוח את העריכה בסרטונים ולסמן שהסרטון מיועד לילדים או לא מיועד לילדים. בואו נסתכל רגע ביוטיוב. סרטונים שלי. הנה אחד ניסיון עלה, לחצתי על העיפרון, אני גוללת למטה ואני כותבת לא, כן, סרטון נועד לילדים, הוא עושה לו שמירה. זהו, בהצלחה.